לפני זמן מה התרחש בבית החולים שיבא אירוע חריג. מטופל סיעודי דמנטי הגיע למיון עם אבחנה של שבר ברגל שמאל. לאחר שהוחלט על קיבוע השבר, האחות בחדר הטיפולים הכינה את הציוד הנדרש לקיבוע. כשהאורתופד נכנס לחדר הטיפולים, הוא החל בקיבוע מבלי לידע את הנוכחים. במהלך הקיבוע, האחות שמה לב שהאורתופד מקבע את הרגל הלא נכונה ועצרה את הפעולה. האורתופד פירק את הקיבוע והשלים את הפעולה על הרגל הנכונה. אלמלא האחות ששמה לב לטעות בזמן והעירה לרופא על טעותו, היה מתבצע קיבוע מלא של הרגל הלא נכונה במטופל חסר ישע. האירוע החריג תוחקר במחלקה והוסקו מסקנות לגבי תהליך קיבוע גפה בשיתוף כל הצוות שלוקח חלק בפעולה לפני תחילתה. עלינו לעשות הכל על מנת למנוע אירועים מסוג זה בעתיד, וליצור מציאות שבה מטופל לא ייפגע מטעות של איש צוות. בסרטון זה ובסרטונים הבאים נכיר את שפת תרבות בטיחות הטיפול בעולם ובשיבה על מנת שכולנו נדבר בשפה אחידה. לפני הכל, בואו נראה איפה הכל התחיל. בשנת 1999 פרסם ה-Institute of Medicine דוח תחת הכותרת To err is human, לטעות זה אנושי. מדובר בפעם הראשונה בה נעשתה בארצות הברית הערכה של כמות הנפטרים כתוצאה ישירה מטעויות בטיפול רפואי. הדוח העריך שבכל שנה נפטרים בארצות הברית כ-100,000 איש כתוצאה מטעויות רפואיות. דמיינו לעצמכם, המספר הזה שווה ערך למטוס ג'מבו מלא בנוסעים שמתרסק בכל יום. בשנת 2013 נעשה מחקר נוסף בנושא שמסקנותיו היו גבוהות פי כמה. על פי מחקר זה, כ-400,000 מטופלים נפטרים בארצות הברית בשנה כתוצאה מטעויות בטיפול הרפואי. הפעם מדובר לא על מטוס ג'מבו אחד, אלא על בין 2.5 ל-4 מטוסי ג'מבו מלאים בנוסעים המתרסקים בכל יום. תמותה כתוצאה מטעות רפואית הפכה להיות הסיבה השלישית לתמותה בארצות הברית. בישראל בוצעה הערכה דומה על בסיס המחקר האמריקאי המדברת על כ-2,000 נפטרים בשנה כתוצאה מטעויות רפואיות. מדובר על נתון גבוה בהרבה ממספר הנפטרים בתאונות דרכים עליהם אנו שומעים מדי יום. נחזור רגע לשנת 1999. הדוח הכריז כי לטעות זה אנושי וכי אין לחפש אשמים, אלא לתחקר מהם התהליכים שתרמו לטעות וכיצד אנו כמערכת בריאות יכולים למנוע את הטעויות הבאות. מפה והלאה הגישה החלה להשתנות, ממודל האשמה של האדם שביצע את הטעות למודל תחקיר ותיקון תהליכים שימנעו טעויות דומות בעתיד. אנו פועלים ללא הפסקה על מנת לצמצם הישנות טעויות רפואיות, אך גם היום, יותר מ-20 שנה אחרי שיצא הדוח, אירועים חריגים ממשיכים לקרות. אחת הדרכים העיקריות למנוע אותם היא ללמוד מטעויות שכבר קרו. אנו מעודדים דיווח לממונה הישיר וליחידה לבטיחות הטיפול על כל אירוע או כמעט אירוע שקורה בסביבת העבודה, במטרה להפיק את הלקחים המתאימים. סקר תרבות הבטיחות הנערך אחת לשנתיים בשיבה מלמד כי עובדים חוששים מפני דיווח על אירועים חריגים מכיוון שהם מפחדים להיענש על כך. הפחד מוביל לכך שהעובדים נמנעים מלהתריע לממונים עליהם גם על אירוע שעומד להתרחש. חשוב לנו לייצר סביבה בטוחה ומאפשרת לדווח על אירועים וכמעט אירועים חריגים. לכן אנו בשיבה מקדמים תרבות של בטיחות הטיפול המורכבת משלושה מרכיבי מפתח. אמון במערכת, דיווח על אירועים וכמעט אירועים חריגים, למידה ושיפור מתוך האירועים הללו. על מנת לחזק את אמון הצוות בתהליכי בטיחות הטיפול, עלינו לבצע את הפעולות הבאות בבית החולים. להתייחס בכבוד הדדי לכל הסקטורים והמטופלים. להיות פתוחים וגלויים בנוגע לטעויות ולסיכונים שאנו מזהים בסביבת העבודה. להתייחס לאנשי הצוות המעורבים באירוע או כמעט אירוע באופן שוויוני ואחיד. אילו סוגי אירועים על כולנו לדווח כדי שנוכל ללמוד מהם? 1. כמעט אירוע. אירוע שנעצר לפני שהגיע למטופל. 2. אירוע שהגיע למטופל אך לא נגרם למטופל נזק. 3. אירוע שהגיע למטופל ונגרם למטופל נזק. 4. מצבים לא בטיחותיים בעלי פוטנציאל לפגיעה במטופלים רבים. באותו אופן, יש להתייחס גם לאירועים הקשורים לבטיחות כללית בעבודה. מי מדווח? כל אחד ואחת מאיתנו. לכולנו יש את המחויבות המקצועית לדווח כשאנו מזהים אירוע שעומד להתרחש או שכבר קרה. איך עלינו לדווח על אירוע חריג או כמעט אירוע?
מתוך תיק הקמיליון של המטופל המעורב באירוע או מהפורטל. הדיווח ייכנס ישירות למערכת דוחות האירוע ביחידה לבטיחות הטיפול, וישלח אוטומטית במייל לממלא הדוח, מנהל המחלקה והאחות האחראית. ישנם אירועים וכמעט אירועים שניתן ללמוד מהם ברמה מערכתית, ולבצע שינויים כדי למנוע את האירוע הבא. מתוך גורמי השורש של האירוע נגזרות פעולות מתקנות להן בונים תוכנית יישום ומעקב. בסרטון זה למדנו כיצד החלה תרבות בטיחות הטיפול בעולם ועל חשיבות הדיווח על אירוע וכמעט אירוע על מנת להביא ללמידה ולמניעת האירוע הבא. בהמשך נציג סרטונים נוספים בנושאים שונים הקשורים לתרבות בטיחות הטיפול. נתראה בסרטון הבא.